מאוד שמח לארח פעם שנייה כבר את עמוס גלעד בנושא אחר, ופעם ראשונה את חברי ומורי היקר, קמילה ברוקון אבו אמיר, אלוף במילואים. תכף נספר על שניהם בכמה משפטים, כשהרעיון והנושא זה במהלך מלחמת חרבות ברזל, בשלב הזה שבו אנחנו נמצאים, כבר מדברים על היום שאחרי, או לא מדברים, או מדברים בכמה אופנים, ואני מאוד רוצה שנדבר ונתרכז בנושא של היום שאחרי המלחמה הנוכחית, חרבות ברזל, ברצועת עזה, לאן אנחנו הולכים. בסך הכל בישראל מייחלים למיטוט שלטון חמאס, והלחימה מציפה כבר שאלות מה צפוי לקרות בהמשך, מכניסת הרשות הפלסטינית דרך כינון ממשל אזרחי חילופי והקמת משטר ביניים אזורי, כך או כך דרושה אסטרטגיה ברורה לקראת היום שאחרי, ועל זה אנחנו נדבר על המציאות החדשה ברצועת עזה, שמגלמת אתגרים מאוד משמעותיים שלהם ישראל תידרש, וצריך לקחת בחשבון שיפה שעה אחת קודם לדון לזה. אז לצורך העניין אני מארח פה שני חברים טובים, את עמוס גלעד, אלוף במילואים עמוס גלעד, ששימש בהרבה מאוד תפקידים במערכת הביטחון, הן כראש האגף הביטחוני מדיני במשרד הביטחון הרבה מאוד שנים, וטרם לכן היה גם ראש מטפש וגם מזכיר צבאי והרבה מאוד תפקידים בחיל המודיעין. וכמו שהזכרתי קודם לכן, אלוף במילואים קמילה ברוקון, שבתפקידו האחרון היה ראש מטפש, היה גם ראש מנהלת המעברים קודם לכן, ועשה הרבה מאוד תפקידים גם במנהל האזרחי וגם בתפקידים אחרים בצבא הגנה לישראל ובמשרד הביטחון. תודה לשניכם שאתם פה. ואני רוצה באמת להפנות את השאלה הראשונה, קודם כל לחבריי המלומדים, איך אתם רואים את המצב עכשיו, ומתי באמת נכון להתחיל לדבר על היום שאחרי? עמוס, בבקשה. היום שאחרי הוא עכשיו. זאת אומרת, אין דבר כזה רק ניצחון צבאי. אני סומך על צה"ל שיש לי ובצע את שתי המטרות. שתי מטרות על יש למלחמת החרבות. אחד זה פגיעה קשה בשלטון החמאס, כי שילוב של ארגון טרור וממשלה. ושתיים, אסור לשכוח את זה לרגע. צריך להחזיר את החטופות והחטופים. החטופות והחטופים, אנחנו עכשיו יודעים את זה בוודאות, פועל עליהם שעון חול. שעון חול יש לו טבע מוזר, כשהחול עוזל אין שעון. ולגבי שאר הדברים יש שעונים. אם הם לא יחזרו, המדינה הפקירה אותם. פעם אחת, אם היא תפקיר אותם פעם שנייה, זה דיראון עולם, זה פגיעה אסטרטגית, זה פגיעה מוסרית וכו'. אז כרגע שתי המטרות האלה עומדות. מטרת על מיידית זה החזרת החטופות והחטופים. לא יהיה היום שאחרי בלי זה כמובן. לא, יש טוענים שיש סתירה ביניהם, אין שום סתירה, אבל אפשר לנתח את זה. שתיים, מה זה נקרא יום שאחרי? יום שאחרי הכוונה היא, ניצחת, הפלת את החמאס, הנואר קרס יחד איתו כולם, זה יקרה בסוף. אין לנו ברירה, ולא רק בגלל מעשי הזוועה שהם ביצעו כמדיניות, מעשי אונס נוראים, שריפת אנשים חיים, קריטת ראשים, כל הדברים האלה לא מאפשרים לארגון מפלצתי. אני לא קורא להם חיות אדם, אלא מפלצות אדם. הם לא יכולים להיות בשכנותינו. אגב, בכל המזרח התיכון, חוץ מטורקיה, חמאס זה חלק מהאחים המוסלמים, אתה לא מוצא אחים מוסלמים בשלטון. היה ניסיון במצרים, צבא סילוקטה. לגופו של עניין. מה יקרה ביום שאחרי? עזה, יש בה 2.25 מיליון פלסטינים. שנכנסו לעזה, היו בה 0.25 מיליון. זה אזור מוכה אסון, מוכה אבטלה, מוכה, אולי גם יהיה מוכה רעב, יהיה מוכה מחלות. אחוז ניכר מאוד מהבניינים מחייבים שיקום. אין תשתיות, אין תעסוקה, אין תקווה, אין אופק. ואז מעלים רעיונות הזויים, שנותנים כאילו אשליה של פתרון. אחד, בוא נסלק את כל הפלסטינים למצרים. יופי, רעיון נהדר, הוא לא יקרה. המצרים לא יאפשרו את זה, אנחנו עלולים לסכן את הסכם השלום, שערכו לביטחון הלאומי של ישראל הוא אדיר, כנ"ל עם ירדן. אז אומרים, בוא, יש אחד שאומר, בוא נרעיב, או נטיל מצור כולל רעב על עזה. זה לא יקרה, כי אנחנו שייכים לעולם הדמוקרטי בהנהגת ארצות הברית. זה פשוט לא יקרה. בקיצור, צריך לעבור מרעיונות הזויים שנשמעים יפה. וכמובן, סליחה, יש אסכולה שגם יש לה ייצוג בממשלה. בואו נחדש את ההתיישבות היהודית בעזה. שזה נט... כל הרעיונות האלה הם לא יקרו. כיבוש, הנשיא ביידן אמר, אתם לא חוזרים לכיבוש ישיר. ארצות הברית שלטה אותנו
מהמים לפני שטבענו ב-7 אוקטובר, ואנחנו צריכים לתכנן כך שהעוצמה שלנו תחזור. צהל החזיר את העוצמה הצבאית, את היוזמה הצבאית, אבל יש לנו אתגרים אדירים בדמות חיזבאלסטן עם 150 אלף רקטות, וראש הנחש זה איראן, שמזינה את כל ערוצי הכוח שאמורים לשרת את החזון של השמדת ישראל, מגרעין, מדינה צף גרעינית, יכולות של טילים ורקטות. עכשיו לעזה. עזה צריכה לעבור תהליך יסודי של סילוק החמאס ושיקום. אי אפשר רק לומר, אנחנו נאחוז בעזה או נחזיק חמולות. החמולות, עם כל הכבוד לחמולות, ויש לי כבוד רב למוסד העתיק יומין הזה, הן לא מסוגלות לבנות בניינים. אין להם הכנסות, אין להם כסף, אף אחד לא ישלם להם. אנחנו עלולים להיקלע לכיבוש ישיר. כיבוש ישיר, אתה יודע מתי אתה נכנס, אתה עולם לא יודע מתי אתה יוצא. זה נטל כל כך נורא. אבל לעומת זאת, האמריקאים מציעים לנו ציר אסטרטגי איתם, עם מדינות ערב. אם יהיה ציר אסטרטגי שהפלסטינים נכנסים, זה במקרה הזה הרשות הפלסטינית, אז אם ציר אסטרטגי כזה, יכול להיות שמדינות ערב ישלמו, אני מעריך את זה, 10-20-30 מיליארד דולר, זה גם ייתן אופק, הביצוע בדרך כלל נמסר לקבלנים מצרים גדולים, וכאן זה יכול לתת לנו סיכוי. עכשיו, ההערה האחרונה, אומרים, מי זה הרשות הפלסטינית? הם רקובים, הם, כמו שאמר, לא, אז אני אומר רק בהערה אחת, הנשיא של ארצות הברית מודע לזה, הוא אמר, בסדר, בואו נשדרג אותם. רק לשדרג אותם זה דיונים שימשכו כמה שנים. מה זה ייתן בינתיים? אחד, צהל יהיה לו חופש פעולה, זה ייקח עוד חודשים עד שנשלים את המטרות, ושתיים, אפשר כבר לבנות את הציר האסטרטגי שיאפשר לנו, אולי אם נגרר לזה, לפעול מול חיזבאללה, או לפעול מול, לא או, ולפעול בהמשך מול האיום האיראני שמחכה לנו. קמיל, אחרי ששמענו את עמוס, אתה צריך עכשיו להיכנס לנעליים שלו רגע, תן לי קצת את הזווית שלך, איך אתה רואה את המצב עכשיו, וכמובן שאנחנו מדברים על זה שסיום הלחימה, אני מניח שתמונת הסיום זה יהיה הכרעת חיסול המנהיגות של חמאס, שחרור החטופים, וצהל נמצא בשטח רצועת עזה, עמוס אמר חודשים, זה יכול לקחת גם שנים עד שפה... לא ירחו... חודשים, המבצע אמר. אוקיי. תראה, אין ספק ששתי המטרות המרכזיות באמת להוריד את חמאס, או לשלול את היכולות שלו, מה שנאמר, צבאית ושלטונית, והדבר השני זה, או באותו לבל, לא בדבר השני, שחרור החטופים. אבל אתה שאלת את השאלה הזאת לגבי היום שאחרי. זה הרי מתקשר לסיפור הזה. אף אחד לא רוצה חמאס, זה ברור שזה כל אנשים, יש תמימות דעים בהקשר הזה. אבל לגבי היום שאחרי, לדעתי מדינת ישראל הייתה כבר מזמן, הייתה צריכה להיכנס למהלך אינטנסיבי של דו שיח עם השותפות האסטרטגיות שלה. עם ארצות הברית, עם מצרים ועם ירדן ועם כל המפרציות שמוכנות להיכנס לתוך התווך הזה. כי מה אנחנו רואים? אנחנו הולכים לקטסטרופה בלתי אפשרית ברצועת עזה. עמוס דיבר על זה, אין תשתיות, אין כבישים אפילו. מאות אלפי בתים נהרסו. יש כמעט מיליון אנשים שאין להם לאן לחזור לצורך העניין. כל הסיפור הזה, מישהו צריך לטפל בו, מישהו צריך לעשות את העבודה הזאת. עכשיו, אם אתה... שלא אנחנו. בוודאי. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה שאם אנחנו, אני מכיר את המערכות שלנו, בסוף אנחנו נגיע למצב, נקודת זמן שאין פתרון, כי לא דיברו על זה, ולא קידמו, ולא שוחחו, ואז המערכות הצבאיות והביטחוניות, תזוזו כולם, אני לוקחת על עצמי, ואנחנו ניכנס לתוך הסיפור הזה, בסחרור, ונשאב לתוך רצועת עזה, כמו שלא נשאבנו אף פעם. ורצועת עזה עם כל התוכלות שלה, שזה יפול על הכתפיים שלנו, זה דבר שהוא קטסטרופלי בפני עצמו. ולכן חייבים שעה אחת קודם להתחיל להתעסק עם הנושא הזה ולטפל בנושא הזה. עכשיו, אני במקומות שהייתי, אמרתי את דעתי, ודעתי אומרת ככה, שאנחנו צריכים לסמן נקודה ארכימדית, ארוכת טווח, אני קורא לזה. לא יודע, אם מדברים על הרשות הפלסטינית, אז נגיד הרשות הפלסטינית, אנחנו כולנו מבינים שהרשות הפלסטינית, היום לא מסוגלת, לא מוכנה, אין לה את היכולות, צריך לבנות את היכולות. בין השאר גם צריכה לעשות רפורמות על מנת להיכנס לתוך הסיפור הזה. אבל יחד עם זה, בלי זה שאתה מסמן, בלי זה שאתה מסמן את הנקודה הארכימדית, אתה לא יכול להתחיל לבנות תהליכים בכלל. כי איזה מדינה ערבית תהיה מוכנה להיכנס לרצועת עזה, בלי שיש תאימות עם כתובת פלסטינית לגיטימית. והכתובת הפלסטינית הלגיטימית, מה לעשות? זאת רשות פלסטינית. זה מסגרת ארגונית שהיא תולדה של אשף, בעקבות ההסכמים שאנחנו חתמנו איתם ב-93.
ולכן אף מדינה ערבית לא תהיה מסוגלת. אני לא יודע אם אנשים מכירים את זה, עמוס בטח מכיר את זה. מדינות ערב כל החיים שלהם תפסו את העניין הפלסטיני כחמיס עוצמן. מה זה חמיס עוצמן? זה גרדום לחפור בו. הם לא יוציאו לנו את הערמונים מתוך האש של הבעיה הפלסטינית. נכון, עזה בכלל. נכון, וגם יש להם רחוב שהוא מדבר, לא רק השלטון. נניח שלטון משתף פעולה, אבל יש להם רחוב שם שיהפוך עליהם את כל העלומות בהקשר הזה. ולכן אני אומר, בלי לסמן את הנקודה הזאת ולהתחיל לגזור ממונה ולייצר תהליכים לצורך העניין, וזה היה צריך להיות מזמן לצערי. עד עכשיו לא יודע מה עשו, אבל זה היה צריך להיות מזמן על מנת לבצע את, את המשימה הזאת. אבל קמיל, אתה, סליחה שאני חוזרים, אתה השתחררת לפני שלוש שנים. אתה הכי קרוב, לא מדברים בתוך מטפש על היום שאחרי, לא נערכים, הרי הצבא יותר, משרד הביטחון בכלל, במערכת הביטחון היא יותר חזקה מהמדינה בהיבט של לאחות, של לקיחת אחריות, של ראש גדול, של ניסיון לפתור את הבעיה בפלסטרים כאלו אחרים עד שמדינת ישראל תתעורר. אין דיונים בעניין הזה, אין איזושהי חשיבה כזו או אחרת. תראה, יש חשיבה והיו מספר דיונים בעניינים האלה, אבל כשבאים אליך ואומרים לך, תשמע, זה לא, זה לא, זה לא, שמים לך משקולות על כל הדברים האלה ואומרים לך, תזוז לצורך העניין. זה כמו שמסעית עם גלגלי אופניים, מעמיסים עליה את כל ואומרים לה, תסעי. אז היא לא תסע לצורך העניין. ולכן אני אומר, בהקשר הזה, אנחנו צריכים ראש פתוח, או מה שלימד אותי עמוס תמיד, מה שאפשר, מה שבלתי אפשרי, אז זה בלתי אפשרי. כולנו מסכימים שאנחנו לא רוצים להיכנס לעסק הזה, אנחנו לא רוצים את חמאס, אנחנו לא רוצים כל מיני דברים, אבל בסוף אתה צריך לייצר משהו שהוא בר ביצוע, בר קיימה, אפשרי, עם כל התנאים שאתה תשים עליו. תכתיב לו את התנאים לצורך העניין. אבל אתה חייב לעשות את הסיפור הזה. אני לא יודע אם מישהו יודע עד היום שהרשות הפלסטינית משלמת לרצועת עזה, כמעט 7 מיליארד שקל כל שנה, כל שנה, ממשיכה לשלם את זה. והכספים שישראל מעבירה, חלק מהכספים זה כספי הסילוקין, על המיסים שישראל מעבירה. נכון, זה המעטפת המכס, המעטפת מכס, שבעקבות הפעילות הכלכלית, סביב מעטפת המכס שנחתימה גם בהסכם הכלכלי בינינו לבינם, בהסכמי פריז, אנחנו מחזירים לה כמעט 2/3 כל שנה מתוך התקציב של הרשות הפלסטינית. בקיזוז, בקיזוז של, של התשלומים לאסירים הביטחוניים או כן, המשפחות של המחבלים. שזה מספר יותר קטן, כן. זה בערך 40 מיליון שקל בשנה, אבל בגדול זה 8 מיליארד שקל שתודות לפעילות הכלכלית מחזירים לרשות הפלסטינית, וזה בונה את התקציב שלה. מה זה התקציב של הרשות הפלסטינית? כמו שאמר לי פעם, זה כלפי הישראלים, זה כמו כספומט להחליט בו. סך הכל 15 מיליארד שקל בשנה. שזה בנוי על אותם 8 שאנחנו מחזירים להם, עוד איזה גבייה של 4.5, עוד תרומה של המערכת הבינלאומית שמזמן ירדה, נמצאת בירידה גדולה מאוד, וככה היא מנהלת העניינים, תמיד גם בגירעון דרך אגב, היא נסמכת על הבנקים, והבנקים מלווים להרבה הלוואות בקשר הזה. אבל תעזוב כרגע את הנושא של התקציב, אני אומר כעיקרון, מישהו צריך לממן את המערכת הזאת שתעבוד שם לצורך העניין. הרשות עושה את הדבר הזה כבר הרבה שנים, למרות שהיא לא נוכחת ברצועת עזה, אבל מה? יש לה קאדרים שעבדו בעבר, עדיין עובדים ביום. בוגרי הפתח שיושבים כן, ב... כן, חלקם עדיין בתוך המערכות האזרחיות, הממשלתיות שנמצאות בתוך רצועת עזה, בעיקר הגופים הגדולים, החינוך, הרווחה, הבריאות, כל האלה, והיא משלמת לה. יש כאלה שיצאו לפנסיה, אפשר להחזיר אותם לצורך העניין, בהנחה, ויש מסגרת על שנקראת, מה שאני קורא לזה, השלטון המרכזי. הרי שלטון מרכזי, שלטון מקומי, הוא לא יכול לעשות כלום כן. בלי שלטון מרכזי. לא. שלטון מקומי, כמו חמולות, אפרופו חמולות, או לא יודע מה, יפנו זה ולעשו כל מיני דברים. אבל מי שינהל את המערכות הגדולות מעל, אתה חייב את השלטון המרכזי. עמוס, אז מי יהיה בשלטון המרכזי? תראה, הניתוח של קמיל הוא מעולה, והוא גם, מעבר לכך שהוא מעולה, הוא גם מראה שיש לנו רק אופציה אחת. כל האופציות, אני קורא לזה, הזויות שנראות פשוטות לביצוע, אין להן סבירות שיקרו. במילים פשוטות, אנחנו הסתבכנו בלבנון מתוך אשליות ש... שיקום משטר, שיחתום איתנו שלום, בסוף נתקענו שם 18 שנים ויצאנו מה שקוראים נסיגה חד צדדית, שיש רואים בזה בריחה ועוד השלכות על האינטיפאדה השנייה. אם אנחנו לא נתחבר לארצות הברית ולמדינות ערב, אנחנו נגררים כבר עכשיו לכיבוש צבאי ישיר. כיבוש צבאי ישיר, רק צהל, התאום פעולה בשטחים הוא קטן מדי, לקחו לו את היכולות של ממשל צבאי, יש הבדל בין ממשל צבאי לתאום, אני לא אכנס לזה. עכשיו אתה עומד, אומר,
יש לי שכונת שוג'עיה, מה שקורה ביידיש, אצלנו סג'עיה. ראש המועצה המקומית, נניח שיהיה כזה, יבוא מאיזה חמולה ויעשה סיור ברחובות. יגידו לו, צריך לנקות את הרחובות, אבל הרחובות מלאים הריסות של בניינים. מי יממן את זה? תקציב הביטחון. כל שקל שאנחנו נוציא שם, זה על חשבון ההתמודדות עם איראן ועם חיזבאללה. הצבא יעשה את זה? הצבא ינהל חיים אזרחיים, יתמודד עם ביוב. כל תקלה בביוב, בגלל משטר הזרימה בים התיכון, ברגע שמתקני הביוב לא עובדים, חופי אשקלון וזיקים נסגרים בגלל תוצרים מוצקים. ומי התאום? שעולים, מי תאום, אין, אתה צריך לספק להם מים. חשמל, יש מתקן להתפלת מים. אז אומרים, אז מה, שישתו את מי הים, כמו שערפאת היה אומר. אז מי, אם ישתו את מי הים, אנחנו נאכל חצץ. בשונה מלבנון, העולם לא יאפשר לנו את זה. אבל ממשל... היחסים שלנו, תקשיב, עם מדינות ערב, הם יהיו באיום. זה לא שאכפת להם מהפלסטינים, אבל לא אכפת להם... הם לא רוצים שזה ייפול עליהם, ברור. הביטחון הפנימי. עכשיו, האמריקאים מציעים לנו, עם כל העוצמה, עם כל שיתופי הפעולה, עם האתגרים שיש לנו מול איראן, לעשות ברית אסטרטגית, שבתוכה מכניסים רשות משודרגת. אז קודם כל, בשנה הקרובה צריך חופש פעולה לצהל, לטפל בחמה, זה לא כזה קל כמו שתיארו. אחר כך, חופש הפעולה הזה, יש קבוצות דיוני, ורואים, כולל עם הרשות, מה אפשר לעשות? אגב, אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל האמריקאים מחזיקים פה, ארצות הברית מחזיקה בשירות פעיל גנרל בשלושה כוכבים, שזה הדרגה של הרמטכ"ל שלנו, שתפקידו לבנות את הכוח. USSF. אז תמיד, כן, תמיד אפשר למצוא פגמים. אבל אני לא מחפש את האפשרות הכי טובה, אלא את הכי פחות גרועה, שהיא ריאלית. אבל ריאלית, קמיל, מה, ביבי לא מבין, ראש הממשלה לא מבין, שאין לו ברירה אלא לקחת רשות פלסטינית משודרגת? מה, הוא לא מבין שהוא רק מחושק על ידי סמוטריץ' ובנגביר, ולכן הוא לא עושה את מה שהוא צריך לעשות? מה, אנחנו לא מבינים שאנחנו הולכים פה לשקוע בבוץ העזתי שהוא הרבה יותר גרוע מהלבנוני? הוא אמר שהאיום האיראני הוא איום כבד, והוא הקדיש לו את, כמעט את כל חייו. היום אנחנו מדינת סף גרעינית. חיזבאללה, כשהוא התחיל כראש ממשלה, 60% וקפיצה ל-90 זה שבועיים. היינו בלבנון, הסתבכנו. הקימו פעם אגודות כפרים, זה היה פיאסקו. זאת אומרת, נכשלנו. האם הוא מבין אינטלקטואלית? לדעתי כן, אבל הפוליטיקה פה משחקת. וגם הדיונים שיהיו השבוע, בצורה שאני רואה אותם מחוברים לביקור שר החוץ, זה נועד להראות כאילו שיש דיונים, אבל אתה לא יכול להביא לקבינט רחב עם אנשים עם הדעות הידועות, שבעצם רוצים לספח את עזה ואת יהודה ושומרון, ולהשליט שם שלטון ישיר של ישראל. זה החזון שלהם, זה יביא אסון לישראל, כשאני מסתכל על כל האיומים ועל כל הסיכויים. ארצות הברית ודינות ערב מציעות לנו עסקת חבילה של מיליארדי מיליארדים, שיכולים להביא לנו פה סגסוג וגם לירדן. כולל כניסה ירדן, של סעודיה, כולל כניסה, כניסה של סעודיה, סעודיה מימון של סעודיה, גשר יבשתי, גשר יבשתי, רק הגשר הזה הוא 6 מיליארד, ונמל חיפה יפרח, וירדן שהיא מדינה ענייה יכולה לפרוח. חלק מהאנשים פשוט, הם לא מבינים, אתה שואל אותי אם הוא מבין, אני לא רוצה להתיימר להבין אותו, אני חושב שהוא מופעל על ידי שיקולים, שהם לא שיקולים אסטרטגיים, כי אנחנו בעצם נכנסים לחיכוך עם האמריקאים. אני לא יודע אם נושא את המטוסים השנייה עזבה כאיזה איתות או לא, אין לי פשוט ידע, אבל בסוף אנחנו נתחכך עם האמריקאים. האמריקאים, נשיא ארצות הברית מתקשר לראש הממשלה לפי מה שפורסם, ואומר לו, תשחרר כספי סילוקין. הכסף הזה שייך על פי הסכמים לרשות, זה צד המשפטי. אז איך אתה רוצה שבלי כסף הם יפעלו? מכונית יכולה לנסוע בלי דלק או בלי חשמל? לא. תמיל, אז מה אתה אומר? דרך אגב, אני אומר, מצד אחד, הם בוודאי מבינים. אבל אני גם חושב שזה לגיטימי שיש הרבה אנשים במערכות וגם במדינה שעשו איתחול, ריסטארט, מאז האירועים של שביעי באוקטובר. למה? כי קרה מה שקרה, ולכן... כי הם שומעים אנשים ברשות שמדברים כמו שהם מדברים. חוסר אמון, הם לא גינו, הם לא עשו, הם לא זה, כל מה שאנחנו יודעים בהקשר הזה, ולכן לצורך העניין זה לגיטימי באמת לא לרצות אותם. אבל מכאן ועד לזה שהסיפור הזה ייפול על הכתפיים שלנו, של מדינת ישראל, כי בסוף גם יש דין בינלאומי, יש מי שמזלזל בדברים האלה, יש כל הדברים האלה. ככל שאתה מעמיק באחיזה אפקטיבית בתוך השטח, ואנחנו כנראה מעמיקים, בטח בצפון הרצועה וכולי וכל מה שקורה, האחריות תחול עליך. ולכן אין לך כבר הרבה ברירות, אתה צריך לייצר פתרון. עכשיו, הם מחפשים שמישהו ייצר להם פתרונות כאלה עלומים, שאף פעם לא ניסו אותם. דרך אגב, אמרתי לעמוס בחוץ, אפילו אגודת הכפרים היה לה גוף מעל. היה את מוסטפה דודין וכל אלה שמתחתיו,
אבל מה שהם עשו בעיקר, הם לא ניהלו, הם פשוט התעמרו באוכלוסייה, ולצורך העניין מציצו את הדם של האוכלוסייה. היו מושחתים. והם מושחתים, כן, ואנחנו הגענו עליהם, נתנו ג'יפים שמשמר גבול וליוויים וכל מה שצריך. לכן שום דבר לא יעבוד. אני מבין שהרשות הזאת היא מושחתת בכל התחלויות שלו, אבל חייבים לתקן ולנוע קדימה. ולתקן ולנוע קדימה רק אם אתה מסמן אותה שהיא בקצה, אחרי שהיא תעבור את כל המהלך של התיקונים שצריכים לתקן אותה, מה שאמרנו, ואז יקרה מה שיקרה. אני לא יודע אם אנשים יודעים, ייקח בין 7 ל-10 שנים על מנת לשקם את הבתים שנהרסו או אלה שנפגעו של אותם 1,000,000 אנשים שאין להם לחזור. ובינתיים האנשים האלה מה יעשו? הם יחיו בתוך אוהלים לצורך העניין. בלי תשתיות, בלי מים, בלי ביוף, בלי כבישים אפילו לצורך העניין. אז מי ינהל את הקטע הזה? מי ינהל אותו? עכשיו אם אתה לא מוצא פתרון, אתה תצטרך להיכנס לשם ולנהל את הסיפור הזה. אני גם לא רואה מדינה ערבית שתבוא לפעול שם באופן עצמאי, בלי איזה אישור של כתובת או הסכמה עם כתובת פלסטינית כלשהי לגיטימית שאמרנו, כשישראל יושבת במעטפת, יושבת בתוכנת הצפונית, בפרמטר, באזור פילדלפי, אולי לא יודע מה, והיא נכנסת פנימה לכל מיני פעולות, ויש לך בתווך מדינה ערבית שמספקת אכיפה וסדר ציבורי ומשטרה ונותנת כסף. נראה, נתפס אצל מישהו? אלא אם כן אני לא מבין את המפה מסביב. עמוס, יש מישהו שהיום מדבר עם המדינות האלו, עם סעודיה, עם המפרציות, עם מצרים, אמריקאים, בלעדינו, מישהו מדבר, מישהו מניע את התהליך, כי גם, הרי בסופו של דבר אנחנו מכירים איך זה הולך פרקטית אצל הממשלה הנוכחית, בסוף היא תיאלץ להיכנס לתוך העניין הזה, לעלות על העגלה שכבר מישהו בישל את המטבוח. קודם כל האמריקאים מנהלים רב שיח מאוד פעיל, הרי מגיע לפה שר החוץ האמריקאי, מזכיר המדינה קוראים לזה בארצות הברית, בלינקן, שהוא כבר פעם חמישית פה, לדעתי הוא כבר יותר. לא, וזה הוא מניע בצד הישראלי, הוא מנסה לשכנע את הישראלים, לא לתוך כך. לא, הוא מגיע גם למדינות ערב. כן, ברור. תראה, הבעיה, הדבר הכי שצריך להדריך אותנו, זה מה טובת מדינת ישראל. זה בעיניי סיוט, שאנחנו נבזבז מיליארדי שקלים, אנחנו נהיה מבודדים, נהיה מותקפים על ידי מוסדות בינלאומיים, ארצות הברית לא מוכנה לקבל את הגישה שלנו, היא רואה בזה התגרות וכפיות תודה. זה אנחנו למדים רק מה שמתפרסם, אני לא נכנס לשיחות אחרות ברבדים עמוקים. הבעיה היא לא אם אתה משוחח עדיין עם... זאת אומרת, אני לא יודע מתי ראש הממשלה שוחח עם מנהיג ערבי בזמן האחרון. אנחנו גם נראים חלשים, אנחנו גם עלולים להגיע לאימות בצפון, אנחנו חייבים את כל הבריתות האלה. ושעוד לא דיברתי על האיום האיראני שדיברתי עליו. זאת אומרת, השאלה לא אם אתה משוחח, אומרים בערבית, אין מכס על מילים, אלא האם יש תוכן. ואם אנחנו לא נאמץ אסטרטגיה של היום שאחרי, האחרי יבוא די מהר, והרי צהל יצטרך להוציא חלק גדול מהכוחות כפי שכבר התחיל פינוי, ואנחנו נצטרך לשלוט שם, ואנחנו נכנסים לביצה, ומבחינת סנוואר, הוא יחשב כאילו זה, הוא השיג הקזת דמנו, פגיעה ביחסים הערבים, אולי אנשים לא מבינים את זה. זה שאנחנו שייכים לברית אסטרטגית, זה היה חלום. הערבים היו, מדינות ערב היו אויבות נוראות שלנו. במלחמת העצמאות, צבא מצרים הגיע צומת עד הלום. כולם הגיעו במטרה לחנוק אותנו ביום שקמנו, או ביום שלמוחרת. פתאום הפכנו ליחסים אסטרטגיים, יחסי שלום, יחסי ביטחון, שיתופי פעולה מגוונים. אולי זה לא מובן לאזרח, אבל בהיעדר הרבה מאוד אזרחים ואזרחיות פה יבינו. זה יהיה אסון. עכשיו, אם חמאס במעשה התואבה שלו, זאת תהיה התוצאה האסטרטגית. אני רואה את זה בחלחלה. עם כל הכבוד לרשות שצריכה לשנות את החינוך, אני בעד כל הדברים האלה, גם עסקתי בזה באופן ישיר. אותי מעניין כרגע מיידית, מה אפשר לעשות לחזק את ישראל אחרי הטראומה הנוראה שיכלה להיות הרבה יותר גרועה ב-7 אוקטובר. למזלנו, ארה״ב התייצבה לצידנו, לצהל יתאפשר לחזור לעוצמתו, אבל בלי היום שאחרי, אנחנו אחרי אסון ולפני אסון. אז קמיל, בוא נרד רגע קומה ותסביר לי, מה זה הרשות הפלסטינית המחודשת, מי המנהיגים שאתה רואה, שיכולים להרשת את אבו מאזן, כי אבו מאזן בן 86? 9. במרץ. במרץ 89. טוב, זה גם יום שאחרי. זה גם יום שאחרי, מדברים, אולי זה הרשות המשודרגת. בדיוק, מדברים על אבו מאזן והמחליפים שלו, כי יום שאחרי כבר... לא יודע, נכתבו על זה תלי תלים של דברים. אבל תראה, הרשות הפלסטינית, אם אנחנו באמת רוצים שתעשה רפורמה שם,
חלק מהמנהיגות הקיימת צריכה לעזוב. כל הסוגיה הזאת של מה שנקרא של תשלומים למשפחות אסירים, על פי עדיין שהפכת וכמה שנים אתה נכנסת לכלא, צריכה להיכנס למסלול אחר, והתחילו דיונים, אתה זוכר את הסיפור הזה, על הסיפור הזה מול הגורמים בינלאומיים, להכניס את זה למסלול של רווחה וסוציאלי וכל מה שצריך, כמובן לטפל בכל סוגיית החינוך, שכל הזמן נמצאת בהסתה. הסתה נגד ובדי, ישראל. בוודאי, ילד הכי קטן שנולד בגיל אפס, מלמדים אותו מי זה יהודי, איך להרוג יהודי, וראינו את האימונים שם, שכולם מלמדים אותם איך להשתמש גם בנשק. אני לא מדבר על רצועת עזה, אני מדבר על היוש. גם על היוש, גם על היוש. דרך אגב, החינוך זה אותו חינוך כמעט, חוץ מהמוסדות של חמאס, והאחרים, אל-מוג'מע אל-אסלאמי שהוקם בעזה, אבל זה בערך אותם דברים. תמיד יש את האלמנטים האלה שהם נגד מדינת ישראל, נגד הציונות וכל מה שנקרא בתוכה. מי אתה רואה מחליף את אבו מאזן? כולם נזהרים לא לדבר. תראה, עכשיו, מעבר לזה, רציתי להגיד עוד דבר. אחד מהתיקונים והרפורמות, אתה חייב להכין את הרשות הזאת, כי הרשות הזאת מזמן היא מקרטעת גם ביהודה ושומרון. אנחנו רואים בג'נין, בטולקרם, נור שמס, כל המקומות האלה. ובשביל זה יש את הגנרל של שלוש כוכבים, שהוא צריך לבצע את המהלך הזה בירדן בדרך כלל, אמריקאי. גם היה דייטון, בג'נין. היום, אני לא יודע איך קוראים לו, אריק היה בתקופתי, אבל לא יודע מזה. ואז הם צריכים להכין, כמובן, יכולות, בעיקר שיטוריות, על מנת להגיע לרצועת עזה. תשמע, המחליפים של אבו מאזן עולים מספר שמות, שכולם מכירים אותם. על פי המהלך הרשמי, המזכ"ל של אש"ף, חסיין א-שייח. חסיין א-שייח, הוא צריך להחליף את אבו מאזן עד שמקיימים בחירות ועד שעושים את מה שצריך לעשות. רק מה הבעיה עם חסיין? חסיין אין לו אהדה ברחוב הפלסטיני. ולכן צצים כל מיני שמות כמו ג'יבריל רג'וב, מחמוד אל-עלול, ג'יבריל רג'וב, נאסר אל-קדווה שהוא אחיינו של ערפאת בקונסטלציה כזאת או אחרת עם דחלן, כי הוא הרבה במגעים עם דחלן בהקשר הזה. אבל השם החם ביותר שכולם מדברים עליו, הוא שגור בכל פה שם בשטחים, זה מרואן ברגותי. גם אם הוא נמצא בתוך הכלא וגם אם הוא נמצא מחוץ לכלא, שאין סיכוי שיצא, כי הוא שפוט למאסרי עולם רבים. אבל מרואן ברגותי, גם אם עכשיו יתקיימו בחירות בתוך הכלא, הוא יזכה. הוא יזכה, אבל יכול להיות שיצא החוצה, זה יגרע ממנו. אבל כרגע זה תמונת המצב. בתוך הקבוצה שיכולה להחליף את אבו מאזן, יש את מג'ד פרג' ששכחתי, גם הוא עולה השם שלו. אבל אלה, יש להם אחוזים קטנים מאוד מאוד מצומצמים. אין להם אהדה, נתפסים כמושחתים, לא יודע. רמוס, אתה רואה מועצה שמחליפה את אבו מאזן, והמועצה הזאת תנהל גם את היוש וגם את רצועת עזה? אני מרגיש את הגישה אחרת, כי זה, אנחנו לא עושים פה דיון שיבוצים. לא, אנחנו לא, אנחנו עושים דיון של היום שאחרי ברצועת עזה, אבל הוא שאל, מי עולה. לא, ברור. לא, אתה בסדר, אתה בשיבוצים. אתה תיאור מעולה. אין לי מחלוקת על זה. אני רוצה לתקוף את זה מזווית אחרת. אם אתה חושב שנוכל לקצץ את הרשות, כמו של סמוטריץ', כשר ביטחון שני ושר האוצר, לוקח להם כספים. ואז בא מוחמד לאשתו חדיג'ה ואומר לה, ממחר יש לה חצי משכורת. אז היא אומרת, למה? כי היהודים לקחו לי. אז למה אתה עובד איתם? אנחנו מרוקנים להם את המוטיבציה. אני חושב שהערך שלהם... המוטיבציה של מנגנוני הביטחון הפלסטיני. אני אתן לך דוגמה לא מתחום הטרור. תמיד באים אליהם בביקורת. היום נכנס יוסי. לעיר פלסטינית. ואתה רוצה לחלץ אותו. ואתה רוצה לח... לא, הם מחלצים אותו. ומונים אסון. ברור לי. זה פרקטיקה שבכלל לא זוכה לכיסוי. אתה צריך להחליט איזה מרחב פעולה אתה נותן להם ואיזה חזון. אחרת הם לא הסכימו להפוך לצדל. הם לא הסכימו להפוך לכוח עזר שלך. אף אחד שם... איזה אופק מדיני אתה נותן לרשות. אין, אז עולה רעיון שעכשיו בתקשורת חמולות בעזה. אוקיי, החמולה, מה היא תעשה? היא תשדוד. יהיה לך סומליה, יהיה לך שוד, כוס מים ימכרו ב-20 דולר, יהיה מחלות, אף אחד לא ידאג, הבניינים יהיו הרוסיים, אנחנו נהיה לדיראון עולם, וכל כך הרבה פעמים נכשלנו בצד האסטרטגי הזה, וזו אחריות רק של הממשלה, ובמיוחד של ראש הממשלה, שהוא כן מבין, אבל השיקולים שלו הם כנראה אחרים. ולכן, בסופו של דבר, נניח שהרשות הפלסטינית, היא הולכת ודואכת בין היתר בגללנו, יש גם את ה... לא הזכרנו את המתנחלים היהודים, חלקם פורים אלימים, שעכשיו אלוף פיקוד מרכז כנראה יצליח להוריד. זה לא עניין של רק אלימות. יש 500 אלף מתיישבים שממשלות ישראל הושיבו אותם ביהודה ושומרון. רגע, עזוב את ה-500 אלף, אני מדבר על המיעוט. קומץ טרור ימין קיצוני. כן, אבל זה מיעוט שהמשקל הפעולה עולה, וכתוצאה מזה מתערר הבסיס. ואנחנו לא הגענו לתרחישים הכי גרועים. הרי בסופו של דבר יש לך שתי אסטרטגיות בעיוש. אחד מצליחה מאוד זה הסיכול,
אבל סיכול, יש לך היום כבר 2,500 עצורים, מתוכם 1,400 מחמאס. נכון. אבל זה סיכול. ו-300 הרוגים. פעולה מדהימה. שרובם מעורבים בטרור. פעילות מדהימה של צהל, שבק, אמן וכו'. אבל זה רק לצד הסיכולי. אתה מוכרח לנהל את המערכת. אם אתה לא תנהל אותה בעזה, זה גם יפיל את הרשות. אגב, חלק מהסיכולים האלו, הרשות, מנגנוני הביטחון מסיים. אני מזכיר לכולם שיש אלפי עזתים שעצורים באיוש. כן, כן. והם מועברים לפה כשצריכים אותם לחקירות. הביטחוני, יש פה משמעויות. אני מציע קריטריון אחד, מה טוב לישראל ומה ריאלי. אני לא מדבר מי יהיה. מרואן ברגותי, אגב, אישית, אם אנחנו לא ניצור איזשהו מענה, הוא בסוף ייבחר בכלב, הוא יהפוך למנדלה. שהוא איש מאוד אלים. הוא שפוט לחמישה מעשרי עולם, כי פישלו באיזה 20 תיקים אחרים, שהוא גם היה צריך להיות מורשה. אבל מעבר לצד של הטרור, הוא אמר בי הכלב, הוא אמר. אני אלך בדרכו של ערפאת. אם לא יהיה פתרון מדיני, שתי מדינות מלאות, שהם לא בשלים לזה, אז אנחנו נחולל עוד פעם מהפכה. והפעם זה יהיה מאוחד. זאת אומרת, אם אנחנו לא נשקיע חשיבה אסטרטגית, והכל זה מתמקד בחשיבה הצבאית, אנחנו נידונים לגורל מר. זאת אומרת, אתם אומרים, קמיל, ממשל אזרחי מקומי, המוכתרות הזו, המשפחות, אין סיכוי שזה יעבוד. גם לא בקונסטלציה של מדינות ערביות, יחד עם הממשל האזרחי המקומי, יחד עם החמולות, ללא הרשות, לא יעבדו. לא. אמרתי כבר כמה פעמים, אתה יכול להתחיל לנהל תהליכים ולגזור תהליכים, על מנת למצוא את הפתרון לניהול עזה, רק בתנאי אחד, וזה בעיקר מדינות ערב, אבל גם המערכת הבינלאומית, שאתה שם להם כתובת פלסטינית לגיטימית, שקוראים לה מותג, מה שאמר עמוס, שזה הרשות הפלסטינית. הם לא יבואו לפה לנהל את העניין הזה מול חמולות, לצורך העניין. אנשים לא תופסים את הסיפור הזה. יעני ממשל בינלאומי זמני, אין לו סיכוי, אין לו תוחלת. אין לו אגב בהגדרה. נניח הגיע עכשיו כוח רב לאומי. כוח רב לאומי. רגע, איפה המודיעין לסיפור? סעודי. ירגו אותם. מפרציות. לא, תקשיב. כוח רב לאומי ערבי. תן לערבים קרדיט. לא יגיע אף אחד. אף חייל ערבי. ואז הורוי שהמצרים יקחו את זה. למה שהם יקחו את זה? הם לא יקחו. הם הסתבכו עם טרור נגדם, התחילו להרג חיילים מצרים. אתה צריך מודיעין מסכל, אתה צריך יחידות פעולה. אף מדינה ערבית לא תיכנס. יכול להיות שיגיעו ממדינות באפריקה או מקומות כאלה, כוחות חסרי חשיבות, גם הם לא יגיעו. כי המדינות ערב תתנגדנה לזה. בשונה מלבנון, שאף אחד לא היה אכפת ששקענו בביצה, פה זו סוגיה שנוגעת להרבה מאוד מדינות. נכון, ואני מסכים לגמרי. עכשיו, אנחנו דיברנו הרבה על עזה, והיום שאחרי, אנחנו שוכחים את יהודה ושומרון. יהודה ושומרון... אחד בשני, ברור. מה? זה אחד משתלב בשני. כן, יהודה ושומרון... אופק מדיני. יהודה ושומרון נמצאת על חבית חומר נפץ, לצורך העניין. כל המרסנים לא קיימים, אותם מרסנים אזרחיים, אותם 180 אלף פועלים שעבדו בישראל ובהתיישבות ותנועה כלכלית, אפילו הסוחרים, לפעמים מתקשרים אל האנשים, לא נותנים להם איזה יום אחד בשבוע בשביל לנסות להגיח ולחזור בחזרה. מעבר לעצורים וכל מה שקורה, הרוגים שנהרגו שם מאז תחילת המלחמה, מאות אנשים שהרבה הרבה שנים לא קרה דבר כזה. כל הפעילות שמתעוררת, נור שם, אני הייתי מושל טול כרם. טול כרם הייתה שקיטה לגמרי לצורך העניין. הוא שמס מי שמע אליהם בכלל. נכון, אתה מבין? אני לא יודע, הכל התעורר. ולכן אני אומר... נור שם זה לידינו. אני אומר, אם אנחנו ניכנס לאיזה בעיה כזאת ביהודה ושומרון, זה 2 מטר מכפר סבא, כמו שאומרים. קלקיליה והבטן הרכה, מותניים הרכות שלנו. התושבים מתלוננים שחופרים להם כבר בלחץ. נכון, ולכן, א', הצבא עושה עבודה נהדרת שם. באמת, עם כל הגופים שנמצאים, השבק והגורמים הנוספים. אבל לדעתי זה לא יחזיק מים. זה לא יחזיק מים. אם הדבר הזה לא יטופל, וכמו שנאמר פה, כבר קורה שבכלל אנשי מנגנונים, אנשי זה, מקבלים בקושי 50% מהשכר שלהם. חלק מהם בורחים לעבוד במקומות אחרים. איזה מוטיבציה יש להם לצורך העניין. ולכן אם אנחנו באמת לא רוצים שאנחנו נגיע לפיצוץ ביהודה ושומרון, גם זה צריכים לעשות צעדים על מנת להכיל את הסיפור, בהיעדר אופק מדיני ובהיעדר כל מה שנאמר פה בהקשר כזה, שנותן לך מוטיבציה לעבוד או לפעול בהקשר הזה. אבל אם אני חוזר לעזה, תראה, בסוף יש מעצמה שנותנת לנו הכל. שמה תוכנית. שאומרת רשות פלסטינית משודרגת. רשות פלסטינית, דרך אגב, זה הדבר האחרון שכתוב שם. אבל יש זה שאין טרור, וזה שאנחנו לא כובשים, ולא זה ולא זה. יש איזה 6-7 סעיפים כאלה. בוא לפחות תתכתבו עם הסעיפים האלה. תנהלו דו שיח על הסיפור הזה, אני בטוח שיבוא גם מדינות ערב מתונות
וכל מי שיכול לבנות לנו את האסטרטגיה פה במערכת הערבית, הבין הזירתית שמסביבנו, כל הדבר הזה יכול לתת את הרווח שלו לאורך זמן. עמוס, מה אתה אומר על דחלן? יש סיכוי שדחלן ייכנס אנחנו מכירים שדחלן בא מחאן יונס, חבר של יחיא סנוואר לשעבר, בן כיתה שלו, אשתו של דחלן, ג'לילה. ג'לילה, מחזיקה עמותות בהסכמה לאורך כל השנים של סנוואר. אני מתנגד לעסוק בשיבוצים. נגיד לך מדוע. לא שיבוצים. המוסד הזה שנקרא דחלן. לא, אתה יכול לעלות. מוסד, מה זה מוסד? מה זה נקרא חבר? יש לו הרבה מאוד כסף, שהוא תחת של היום איפה הוא משתכן, באבו דאבי. באמירויות, כן. באמירויות. באבו דאבי, כן. באבו דאבי. והוא מה שנקרא, מגיע כשליח המפרציות, האם זה ישים? תקשיב, יש ישראלים שחושבים שהוא חבר שלהם. גם סנוואר הוא חבר שלו, והיה מוכן להרוג אותו אם הוא היה יכול, כשהוא שלט בעזה ביד רמה. וגם הוא היה מוכן להרוג אותו. חברות במזרח תיכון זה דבר מאוד גמיש. יש לו אינטרפרטציות שונות. כן. אתה שואל אותי אם דחלן שבא מעזה, הוא יכול להיות השליט הפלסטיני, לדעתי הוא בעצמו לא רוצה. הוא רוצה להצטרף לאיזה קבוצה שהוא יהיה חלק מנה, כי זה החלום שלו להיות בהנהגה הפלסטינית. אבל אתה לא תמצא אותו בתור המנהיג. ויש ישראלים שאני יודע, שכל אחד חושב שהוא, זה מסוג של התנסות על הערבים, כאילו הם לא מבינים, שיכולים ללמד אותנו מה זה חוכמה, ואומרים, הדחלן הוא איתנו, הוא ישרת אותנו, הוא לא ישרת אותנו, הוא לא עובד בשירות הישראל, הוא יהיה מוכן להיות חלק מהנהגה הלאומית, בתנאי שהיא תהיה מוצקה, אם לא, הוא יכול להישאר באבו דאבי, הוא בעצמו סיפור הצלחה עצום. ולכן אסור ללכת על השיטה, כי אנחנו נכשלים כל הזמן, העלינו את בשיר, הוא מת. והסורים אמרו, אם הוא יחתום שלום, הוא ימות, הוא מת. העלינו את אגודות הכפרים, חטפנו אינתיפאדה, ראשונה. אגודות הכפרים חטפנו אינתיפאדה, ובסוף הכרנו באשף, הלכנו עם ערפת, הרב מרצחים הזה, ואכלנו קש, וגם כשהצלחנו לבצע את חומת מגן, זה לקח עוד שנתיים, ועדיין יהודה ושומרון זה נראה גן עדן. אבל היום אנחנו, בגלל אסטרטגיה, את כל הגורמים, מקווי נזכיר 80,000, ודעתי זה אפילו מעל 100,000, אתה לא איך אתה מחשב את זה. כל פלסטיני שמפרנס, יש לו עוד 5 או 10 שתלויים בו. זאת אומרת, אם אתה מקווץ אותם, אתה מכניס אותם למצור, אין תבונה, שהיה פיגוע סכינאים, אז רצו גם, היו גם אז כאלה שרצו, בוא נאמר, לעצר את צעדיהם, ובסוף התבונה גברה. אם אנחנו נלך על אסטרטגיות, לצד אסטרטגיות הסיכול המדהימה, נלך על אסטרטגיות כמו סמוטריץ' לספח את יהודה ושומרון, ואולי גם את עזה, ומבחינתו גוש קטיף זה לגיטימי. אין לי טענות אליו, טענות שלי זה לראש הממשלה. הוא ימית עלינו אסון אסטרטגי, ואסור לו לשכוח שהאסטרטגיה שלו מול איראן, הגענו למדינת סף. חיזבאללה הגענו ל-150,000, ואולי האמריקאים דרך מאמצי תיווך יוציאו אותנו לתקופה זמנית. יש לנו ציר אסטרטגי מולנו, והתשובה היא עוצמת צהל, ובריתות אסטרטגיות בהנהגת ארצות הברית, אם הוא ישלול את זה, ואנחנו מתקרבים, חודש הזה, חודש ינואר, הוא חודש קריטי, כי נראה לי שהאמריקאים שמתקרבות הבחירות אצלנו כבר היו רוצים לראות פתרונות באופק. דרך אגב, הזכרנו את גוש קטיף וכל הדברים כן. האלה. אנשים שוכחים, אבל עוד ששלטנו, לא שלטנו, היינו בתוך רצועת עזה, וגוש קטיף היה שם לצורך העניין. פיגועים היו. והרשות הייתה, בוודאי, מה זה פיגועים? פיגועים איומים היו. נכון. אני זוכר את האוטובוס של הילדים, שסליחה לביטוי, מי שראה את המראות שם בכפר דרום, הם מטען כלי מגור, והם רקטות, ירו אז כבר פצמרים, והתחילו לשחלל את הקסאמים, התחילו לבנות את הקסאמים. אנחנו ישבנו בתוך עזה, בתוך גוש קטיף לצורך העניין. לכן אנשים צריכים לזכור גם את הסיפור הזה. אני לא נגד גוש קטיף ולא נגד תושבי גוש קטיף, חלקם חברים שלי גם לצורך העניין, כי הייתי שם הרבה שנים. אז למעשה, אם אני אנסה קצת להתכנס לתוך איזשהם מסקנות, קודם כל אנחנו חייבים להחזיר את החטופים, ההישגים המשמעותיים ביותר שאנחנו עוד לא השגנו אותם, זה החזרת השבת החטופים, ובטח חיסול מנהיגות חמאס, זה לא, זה לא רק המנהיגות, זה גם התשתית שמאפשרת להם. תמיד אומרים, איך אפשר להעלים רעיונות? עזוב רעיונות. אידיאולוגיה אתה לא הורס, גם דעש לא הרסת. אני מושפע מהערבים, בכל מדינות ערב, כולל קטר. אין לך משטר של אחים מוסלמים,
האחים המוסלמים השתלטו על מצרים, והגנרל סיסי, היום נשיא מצרים, פילד מרשל סיסי. וכל האחים המוסלמים יושבים בכלא. והציל את המזרח תיכון. נכון. בכלא, זה אולי לא פתרון קבע, אבל זה יותר טוב מה שנשבים בממשלה. לא, לי אין ספק. אני רק אומר, מטרות המלחמה. אתה רואה עמוס בטווח הנראה לעין שאנחנו משיגים את המטרות האלו, ושאנחנו מקבלים לגיטימציה בינלאומית, ובעיקר של ארצות הברית? אני רואה בדאגה איומה. אני תמיד סומך על צה"ל. הוא בסוף יצליח. אני סומך על צהל, על שבק, ועל מערכת הביטחון. רגע, אני סומך, אבל עכשיו אתה שאל, הנושא של השיחה הזאת, הרב שיח הזה, הוא על אסטרטגיית יציאה, שהיא חיונית, נכון. לממש יעדים אסטרטגיים. ובהיעדרה, אנחנו נסבול נזקים חמורים ביותר. ראה דוגמאות בשפע שהיו בעשרות השנים האחרונות. תמיד אנחנו נופלים על אסטרטגיית יציאה. אתה שואל אותי, מה אסטרטגיית היום שאחרי? אין אסטרטגיה כזאת בכוונה, כי זה משיקולים פוליטיים. יש שני דיונים השבוע, היסטורי, פעם ראשונה. אבל בצורה שהם נעשים, אני חושד שהם לא יניבו פירות. אלא אם כן בלינקן יושב שם בפנים. כמו לא, שישב בהתחלה גם... בקבינט המלחמה. לא, הדיונים הם ביום לפני שהוא מגיע. בכל מקרה, אני שואל, כמה זמן אתם רואים עוד את הלחימה להכרעה או להגעת ההישגים של מדינת ישראל? לא, אני ישראל... רואה, אני לצהל, זה ייקח חודשים, כמו שהרמטכ"ל ושר הביטחון אמרו. חודשים ארוכים. אבל לצד זה צריכים להתחיל. לא, אבל אני רואה אסון כבד, אם לא תהיה לנו אסטרטגיה לנהל את עזה ביום שאחרי, כאשר כל הנטל הכספי, פיננסי, כלכלי, מוסרי, אסטרטגי, בינלאומי, ופגיעה ביחסים שלנו עם מדינות ערב וארצות הברית, ייפול עלינו תוך ניהול אזור מצוקה נורא. כל פעם אני אומר חמולה. איך החמולה תבנה בניין אחד? אני רוצה לראות... בוא ניקח את חמולה דורמוש והיא תבנה, נו. בדיוק, דורמוש. דורמוש, כן. זה, הם לא מסוגלים לנהל את עצמם, אבל אני שואל, קמיל, לא, את עצמם כן, אבל לא אותנו. יש לך גם ניסיון, מעבר לזה שהיית ראש מטפש, וראש מנהלת המעברים, היית המון שנים בעזה, עוד בתפקידים פחות בכירים ממה שהגעת לאלוף. איך אתה, מה אתה אומר? תן לנו איזשהו משהו אופטימי ככה, לסיום, בנושא הזה של רצועת עזה והשליטה של מי ועל מי. תראה, אם לא תהיה לנו אסטרטגיית יציאה, וזה ברור לאן זה צריך ללכת לצורך העניין, כמובן עם התנאים המקדימים שאתה דורש אותם על מנת להביא את זה לפועל. אני אומר לך, אנחנו נשאב לשם, אנחנו נדשדש, ואנחנו נתקע בתוך הבוט של עזה עם 2.2 מיליון אנשים, על כל הצרות ועל כל הקטסטרופות שלהם בהקשר הזה. ולכן אני אומר שיפה שעד אחד קודם שמישהו צריך לייצר את הדבר הזה ולדבר עליו ולא להסתיר אותו מאיזה מקומות כאלה על מנת להעלים את הסיפור הזה. זאת אומרת, שתי חדשות טובות שאני יכול להגיד, מעשי הזוועה הנוראים והתוצאות הנוראיות שלהם גורמות לכך שחמאסטן לידינו לא תהיה. אם זה היה אפילו חטיפה של כמה, היינו בסוף מגיעים לאיזו עסקה שהייתה מעצימה. חמאס זה אויב נורא, זה אויב גלובלי. זה לא רק עזה. ואני חושב שזה טעות אחת שהם עשו. טעות שנייה, אין להם קואליציה רחבה באמת לממש את זה, זה הכל יכול להידרדר. אבל עדיין, הנושא כאן הוא היום שאחרי. בלי היום שאחרי, יהיה לנו באופק, זה ברור, אסון, וכל האופציות הקלות האלה, סלק אותם, לזרוק אותם למצרים, להריב אותם, כל הדברים האלה לא מתאימות, כל האופציות האלה לא מתאימות לישראל. זאת אומרת, אם אני אנסה לסכם את השיחה שלנו, שהיא הייתה מרתקת, זה ככה, זה השבת הרשות הפלסטינית לשליטה מלאה במתכונתה הנוכחית, אין סיכוי גדול. ממשל אזרחי מקומי, כמובן שלא. רשות פלסטינית מחודשת, משודרגת, עם כל התיקונים שציינתם פה, עם השש נקודות, שגם כבר ארצות הברית התחילה לעלות. אבל בינתיים, כשלב ביניים, כן. היא נותנת את המסגרת, בדיוק. לאיזה לא. גורמים, שכמו שאמרתי, אנחנו לא מתחילים מאפס, שיש איזה פלטפורמה, שעל בסיסה אתה יכול לבנות... כמובן שלא כן. נראה איזה ממשל מקצועי בהנהגת מוחמד בן-דחלן. זה חמור כן. ביותר. אם לא תהיה לך מסגרת עכשיו, לא תהיה לך מסגרת בעתיד. ברור, בדיוק. זה בדיוק. הבעיה. אם נניח שאומרים לא עכשיו, נחליט בעוד שנה. לא חשוב להחליט לא... עכשיו, כי זה לא תהליכים שלוקחים... לא תמצא גם את הרשות. כולם יפכו לטרור, ויש לך עוד הרבה תסריטים שאני אפילו... לא רוצה לציין אותה, מה עלול לקרות אם האזור מצוקה הזה ימשיך לשקוע ולשקוע בתוך... מה יהיה לנו באיוש? יש לנו חצי מיליון מתיישבים באיוש. יש לנו את הרשות שאם היא תפסיק לשתף פעולה... מה יהיה בישראל? עזוב. אנחנו תלויים, העוצמה שלנו תלויה בעוצמתנו הצבאית ובתבונתנו המדינית, כלכלית, אסטרטגית. אם אנחנו נשקע בביצה, בשפל כלכלי,
וסדקים ארצות הברית, וסדקים יותר רחבים מדינות ערב, אז זה כאילו החמאס ממש את המטרות שלו, ביום שאחרי, אולי הוא בעצמו לא יהיה, אבל הנזקים שהוא גרם יכולים להיות בעלי משמעות. קמיל, מילות סיכום שלך? תראה, אני חושב שאנחנו במצב של רצועת עזה היום, כפי שאני רואה אותה, אנחנו הולכים לקטסטרופה אזרחית הומניטרית בסדרי גודל. ולכן, על מנת שהדבר הזה לא ייפול על הכתפיים שלנו, אנחנו צריכים לפעול בצורה שמה שאפשרי, לא מה שחולמים עליו. ומה שאפשרי, אמרנו אותו, תיארנו אותו בצורה מפורטת ובצורה רחבה, ולכן הסיפור הזה צריך להתבצע כמה שיותר מהר. מה עוד אחרי השבת החטופים כמובן. בוודאי, ומה עוד שיש לנו תמיכה מהאימפריה הענקית שתומכת בנו ארצות הברית, והמדינות המתונות לצורך העניין. ולדעתי כל זה גם יעזור מאוד על מנת לפתור את בעיית החטופים ויקדם את בעיית החטופים על מנת לשחרר אותם כמה שיותר מהר. עמוס, עוד משהו להוסיף? תראה, אני אומר שוב, שבוע הוא היסטורי. ראש הממשלה מכנס את הקבינט ואת הקבינט המצומצם לדיון ביום שאחרי. סוף סוף החשיבות שזה מחלחלת. אני לא אופטימי, כי ראש הממשלה כבר נתן את הסיכום בשבת. הוא אמר, לא יהיה פטרסטן, לא יהיה חמאסטן, לא, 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 לא. הוא לא אמר מה כן. ועכשיו נותנים קידום מחירות לאופציה הזאת של חמולות, שזה מגוחך, זה קירי תרנגולת, ובהיעדר אסטרטגיה זה המסר לקראת בואו של שר החוץ, ובעיקר בשבועות הקרובים, שבהם אופי הלחימה משתנה, בהתאם לצורכי הצבא והאילוצים וההזדמנויות המבצעיות, אנחנו עלולים ליפול שוב על הקשל הנורא של היום שאחרי, שזה שם קוד למהלכים אסטרטגיים שאפשר להתחיל אותה כבר עכשיו, אם נחבור לארצות הברית ונאמץ את הגישה ולא נשקע בכל מיני חלופות שבסוף יקום בפרצופנו. ובכל מקרה אנחנו מדברים גם בכל ורסיה, שליטה ביטחונית ישראלית מלאה. בשלב כן, לא, בשלב... זה ייתן לך, אחרת לא יהיה לך. נכון, ברור. זה חלק מהעניין הרי. בדיוק, אם יהיה אומרת, לך... זאת אומרת, אנחנו נכון. נשב על הפרימטר, הפרימטר כזה או אחר, ואנחנו ניכנס בפעילות מבצעית נכון. נבצע נקודתית. פעילות מבצעית שוטפת, כמו שאנחנו כן, מבצעים אבל... ביהודה ושומרון, אבל לתקופה גם, זה לא עד אחרית הימים. ביהיוש יש לך את הרשות. ברור. שהיא נותנת לך, היא מחזיקה את הביוב, את המים, את החינוך, נכון. את הכל. מי יחזיק לך את זה פה? יהיה נטל נורא על הצבא. איפה תמצא כתובת שמשתפת איתך פעולה ביטחונית, שאתה נמצאים בתוכם? מה? מגייסים אותך חזרה, להיות ראש מנהלת עזה. כן. חברים יקרים, תודה רבה. היה מרתק. אני באמת חושב שאם לא נתחיל לדון בנושא הזה של היום שאחרי, עכשיו כבר, ולא נגבש לנו מסגרת יחד עם שותפנו, בעיקר ארצות הברית, מדינות המפרץ, מצרים וסעודיה, אנחנו נראה לדיראון עולם ונשקע בבוץ העזתי, נקבל פיגועים באיוש, ואנחנו נתבוסס בתוך תוכנו, וכמובן כל זה לצד המשך הלחימה היקשת עד השבת החטופים והשגת המטרות של המלחמה הנוכחית. תודה רבה לכם. תודה רבה. תודה.